היום אני אסביר איך מכינים חמת גוף למניעת סימני מתיחה במהלך ההיריון או שמן למניעת סימני מתיחה. כמובן הסרטון הזה מיועד למי שרוצה להכין את המוצרים שלה בבית ולחסוך בעלויות. אז נתחיל מחמת גוף. בשביל להכין חמת גוף מוקצפת אנחנו צריכים חמת צ'יה. זו חמת צ'יה שקניתי באתר iHerb. אני אשאיר קישור בתיבת המידע לקניית המוצר. החמת צ'יה היא במצב מוצק, כפי שאתם רואים. אז צריך כוס של חמת צ'יה ורבע כוס של שמן קוקוס. כרגע אנחנו בקיץ, אז השמן קוקוס הוא נוזלי, אבל בחורף הוא מוצק, אז אנחנו צריכים לקחת כוס של חמת צ'יה ורבע כוס של שמן קוקוס ולהעמיס את שני המוצרים האלה, במידה והשמן קוקוס הוא מוצק, להעמיס אותם בשיטת בן מרי כמו שממיסים שוקולד. לזה אנחנו מוסיפים כף של שמן שקדים, או שמן חוכובה או שמן אבוקדו, מה שאתם מעדיפות, קפסולה של ויטמין E, אני אראה לכם, זה של חברת סולגר, גם את זה קניתי באתר iHerb. פשוט חוצים את הקפסולה עם מספריים ומוסיפים את התכולה לתוך התערובת. כדי שתיווצר לנו חמת גוף, צריך לקרר את התערובת שנוצרה לנו במקרר עד שהיא קצת מתקשה, עוזרת להיות קצת קשה. לאחר מכן אנחנו מוציאים את התערובת מהמקרר ופשוט מקציפים עם מיקסר ידני או כל מיקסר שיש לכם עד שנוצרת ממש קציפה במרקם של קרם, אתם כבר תראו. לאחר שנוצרת לכם, בעצם התערובת הפכה בעצם קרם סמיך ולבן, אתם יכולות להוסיף 10 טיפות של שמן אתרי לבנדר. זה שמן אתרי לבנדר שקניתי מחברת לוידו דרך האתר שלהם. עכשיו, לגבי השמן האתרי לבנדר חשוב לזכור שניתן להשתמש בו החל מהשליש השני. אסור בשום פנים ואופן להשתמש בשמנים אתריים בשליש הראשון, וגם זה לא חובה, אבל זה מוסיף לריח של המוצר. זה לגבי חמת גוף. אני ממליצה לעשות את החמת גוף בעיקר בחודשים של החורף, בגלל שהמוצר הזה הוא לא יחזיק בחום של הקיץ הישראלי. אז אם את בחודשים מתקדמים בחורף, אז מומלץ לעשות חמת גוף בבית וליהנות מהמוצר הזה, כי את יודעת איזה חומרים בדיוק הכנסת למוצר. כדי להכין שמן למניעת סימני מתיחה צריך כוס של שמן שקדים, חצי כוס של שמן נבט חיטה, לזה להוסיף 2 כפות של שמן חוכובה ו2 כפות של שמן אבוקדו, של שמנים מאוד מזינים ותורמים לאלסטיות של העור, בשמירה על העור, קפסולה אחת של ויטמין E ו5 טיפות של שמן אתרי לבנדר. וכמו שאמרתי מקודם, לא חובה להוסיף את השמן האתרי, וזה לשימוש החל מהשליש השני, חשוב מאוד לזכור את זה. ובכלל כל הנושא הזה של שמנים אתריים, רצו להתייעץ עם איש מקצוע, עם ארומתרפיסט, בכל הנושא של שמנים אתריים, אבל שמן אתרי לבנדר הוא מה שנקרא מלך השמנים, והוא בטוח לשימוש בכמות מאוד מאוד קטנה, החל מהשליש השני. אז זה לגבי חמת גוף מוקצפת והכנת שמן למניעת סימני מתיחה. אני מאוד מקווה שהסרטון הזה עזר לכם ותנסו להכין את זה בבית. וזהו, נתראה בסרטון הבא. להתראות.